מסכת בבא קמא דף פ"ה, מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף פ"ה, עמוד א', ארבע שורות מלמעלה, בציטוט של המשנה עומדים כמה אדם רוצה בזה ליטול כדי להצטער. זאת אומרת, זה צער אם בן אדם עשה לו קביעה במקום מסוים, וכמה בן אדם רוצה ליטול כדי להצטער. אומרת הגמרא, צער במקום נזק יחי סמין, איך אתה שם צער במקום נזק? אומרת גם אמר רבו דשמואל, עומדים כמה אדם רוצה ליטול לקטוע לו את ידו. הכוונה היא כזאת, רואים כמה בן אדם רוצה לקחת כדי, אגיד לך, תשמע, אני מוכן לקטוע לך את היד, כמה אני רוצה לשלם לך, שואלת הגמרא, לקטוע את ידו, צער לחודהו, הכול לו חמישה דברים יקרה. זאת אומרת, אם אני בא אליך ואני אומר לך, כמה אני מוכן לשלם לך לחתוך לך את היד, אתה לא תחדש רק את הצער. אתה תגיד לי כמה עולה הנזק, כמה עולה הבושת, כמה עולה כל שאר הדברים, יש חמישה דברים יקרה. ועוד, בשוב תנאי הסכימי, איזה בן אדם ירצה שיחתכו לו את היד? אומרת הגמרא, אלא לקטוע ידו הקטועה. הכוונה היא כזאת, אלא לקטוע את ידו הקטועה. מסביר הזה רש"י, ידו הקטועה, הכוונה היא, היד כבר התייבשה, רק מה, היא מחוברת עדיין בחוטים כאלה. ואז היד הזאת, כמה אני מוכן לשלם לך כדי לחתוך את היד הזאת, כדי שלא יהיה לך יד. היד כבר לא עובדת מלא. אומרת הגמרא, ידו הקטועה, נמי לא צער לחוד איקה, הצער הוא בושת איקה. תקסיף אליהם מילתא, למשקל מבשרו, למשדל כלבים. הכוונה אומרת הגמרא, סדר, גם לחתוך את היד הקטועה של בן אדם, זה לא רק צער, יש גם כן עניין של צער ובושת גם כן, כי בן אדם מתבייש שיקחו את הבשר שלו ויזרוקו את זה לכלבים. אלא אומרת הגמרא, עומדים, כמה אדם רוצה ליטול לקטוע ידו המוכתבת למלכות בין סם לסייף. הכוונה היא כזאת, כמה בן אדם רוצה לקחת כדי לקטוע את ידו המוכתבת למלכות בין סם לסייף. הכוונה היא כזאת, הם אמרו לו, תשמע, אנחנו מוכנים לעשות לך את זה בסם. עכשיו, כמה אתה רוצה שנשלם לך, שנשים את זה בסייף? הכוונה היא שנחתוך לך את זה, שיכאב לך. כמה, הפרש הזה מגיע לו. שואת הגמרא, אמרי, אך אין עמי, לא שכאילו מצייר נפשה. איזה מין בן אדם מוכן לקחת משהו כדי לצייר את עצמו, לחתוך לו את היד? אומרת הגמרא, אלה עובדים כמה אדם רוצה להיתן לקטוע ידו, מוכתב למלכות בין סייף לסם. זאת אומרת ככה, אומרים בן אדם, שואת בן אדם, תשמע, אתה נגזר על הבן אדם הזה שיחתכו לו את היד. לגמרי. רק מה, אנחנו חותכים לך את זה נשים חרב. אז אתה יודע מה, אנחנו נעשה לך את זה בסם. כמה אתה מוכן לשלם על זה? כדי שנחתוך לך את זה בסם, כדי שלא תרגיש את הכאבים. אומרת הגמרא, ליטול, ליתן מבעיה, זה לא יכול לקחת. הרי כתוב, כמה אדם רוצה ליטול, אבל כמה דובר שהוא צריך לתת, לשלם. אמר רבונה ברד רבי ישוע, ליטול זה מזה, ליטול זה מזה מה שנתן זה. הכוונה היא כזאת, זה הכוונה היא כזאת. אנחנו אומרים לבן אדם שחתכו לו את היד, אז מה שבן אדם מוכן לשלם, כדי שיעשו לה את זה במקום חרב לסייף, מה שמוכן לשלם, וזה אנחנו משלמים את זה לבן אדם שהורדנו לו את היד ועשינו לו רק את הצער לבד. אז ממשיכה המשנה ואומרת, ריפו יקאו חייב לרפא אותו. אם בן אדם יקא, בן אדם צריך לרפא אותו. אומרת הגמרא תנו רבנן, עלו בו צמחים מחמת המכה ונסתרה המכה, חייב לרפא אותו. הכוונה היא כזאת, אם עלו בו צמחים מחמת המכה ונסתרה המכה, נסתרה, הכוונה היא שהמכה התקלקלה עוד הפעם. אומרת הגמרא חייב לרפא אותו, חייב לרפא אותו, וזה פשיטה. וחייב ליתן לו דמי שבטו, הוא צריך לתת לו דמי שבט, שלא מחמת המכה. אם שלא מחמת המכה, אין חייב לרפוא אותו, ואין חייב לתת דמי שבטו. אם שלא מחמת המכה, לא חייב לרפוא אותו, ולא חייב לתת דמי שבטו. והגמרא לקמת תשאול, אם זה שלא מחמת המכה, ודאי שהוא לא צריך לשלם שום דבר. בסדר? אז זה תנא קמא. רבי יהודה אומר, אף מחמת המכה חייב לרפוא אותו, ואין חייב לתת לו דמי שבטו. בא רבי יהודה ואומר, מה אתה אמרת לי שמחמת המכה צריך לרפות אותו וצריך לתת דמי שבטו? גם מחמת המכה הוא צריך לרפות אותו, וגם, אבל הוא לא חייב לתת דמי שבטו. ולכמה לגמרא תסביר, למה לרפות אותו הוא צריך לשלם, ולתת דמי שבטו הוא לא צריך. והחכמים אומרים שבטו ורפואתו. החכמים אומרים שבטו ורפואתו. כל שחייב בשבטו חייב בריפוי. ושאינו חייב בשבטו אינו חייב בריפוי. הכוונה היא, החכמים אומרים ככה, לגבי שבטו ורפואתו. אם הוא חייב בשבט, הוא חייב ברפואה. לא חייב בשבט, לא חייב ברפואה. זאת אומרת, הם טוענים שאליבא דרבי יהודה, אם הוא לא חייב לתת לו שבט, אז הוא גם כן לא חייב לתת לו רפואה, החכמים האחרונים. אז זאת אומרת לנו שהמחלוקת בין חכמים האחרונים לחכמים הראשונים, החכמים הראשונים אומרים שצריכים לתת לו גם בושת, גם שבט, וגם לתת לו את הצער על הדבר הזה, נכון? גם שבטו וגם רפואתו. מה שאין כן, החכמים האחרונים, אם הוא לא נותן לו שבטו, לא נותן לו את רפואתו. ואני בדרבי יהודה נותן רק רפואתו, אבל לא נותן לו שבטו. שואלת הגמרא, אז חכמים בסוף אומרים שבטו ורפואתו. כל שחי בשבטו חי בריפוי, ושאינו חי בשבט, אינו חי בריפוי. שואלת הגמרא, במאי כמפליגה, מה המחלוקת שלהם? אומרת הגמרא, אמר רבא, השכחתינו לרבנן בבירה, דייתי וקמרי. כשישבתי לרבנן שבית המדרש, שישבו ואמרו ככה, אחא במכה ניתנת לאגד כמפלגה. הם דואגים, האם בן אדם צריך, אם בן אדם יכול לקחת את המכה ולאגד אותו. ונסביר. בעצם הבן אדם, כמה שיותר המכה נשארת בחוץ, היא יותר טובה. כי יש אוויר. אבל קר לבן אדם בחוץ. ולכן הוא רוצה לעטוף את המכה כדי שלא יהיה לו קר בחוץ. והקור הזה לא טוב בשביל המכה, אבל הוא טוב בשביל שלא יהיה לו קר. אז במקרה כזה אנחנו דנים האם ידו ניתנת לאגד או לא. והגמרא מסבירה.
רבנן סברי מכה ניתנת לאגד. רבנן אומרים שמכה ניתנת לאגד. הכוונה היא שמכה אפשר כן לאגוד אותה ולסתום אותה, והפצעים צריך שלם לו גם שבט וגם גם ריפוי וגם שבט. ורבי דה סבר, מכה לא ניתנה לאגד. המכה אסור לאגוד אותה, צריך להשאיר אותה פתוח. ואחר, ריפוי דתנא בקרא מחייב. מכיוון שלגבי ריפוי כתוב בזה הפסוק, וכמו שנראה לכמן כתוב פעמיים בפסוק ורפו ירפא, אז הוא מחויב. שבט דלא תנא בקרא, שבט שלא שנינו בפסוק, לא מחייב, הוא לא מחייב. שואלת הגמרא, ואמינא לאנה, ואמרנו לו אנחנו, אם מכה לא ניתנה לאגד, ריפוי נמי לא מחייב. אמר להם, חבר'ה, נכון שמכה, אם אתה רוצה להגיד לי שמכה לא ניתנה לאגד, אז גם לרפות אני לא צריך לשלם לו את זה. אז למה לי בדי רבנן צריך לתת לו גם ריפוי וגם שבט, ולי בדי רבי יהודה צריך לתת לו גם ריפוי? בשביל מה? גם ריפוי לא צריך לתת לו. אלא אומרת הגמרא, אומר רב, זה כולה על מה? מכה ניתנה לאגד ולא ניתנה, מכה ניתנה לאגד ולא ניתנה לאגד יתרה. מכה ניתנת לאגד, הכוונה אפשר לקשור את המכה. אבל לא ניתן לאגד יתרה, הכוונה אי אפשר לאגוד אותה יותר מדי. אומרת הגמרא, אם כן, רבי דה סבר, כיוון דלא ניתנה לאגד יתר, ריפוי דתנא בקרא מחייב, שבט דלא תנא בקרא לא מחייב. אליבא דרבי יהודה אומר, מכיוון שזה לא ניתן לאגד יתרה, אז מכיוון שריפוי דתנא בקרא, הכוונה שהתורה כתבה ורפו ירפא פעמיים, אז הוא מחייב לשלם לו, שבט דלא תנא בקרא לא מחייב, כי זה לא פשיעה גמורה. כי מותר לתת אגד, אבל אסור לתת אגד יתר. זה קצת, בן אדם לא מרגיש את זה כל כך. ולכן אליבא דרבנן, ריפוי צריך לתת, וריפוי צריך לתת, אבל שבט לא צריך לתת, לא מחייב. ברבנן סברי, כיוון דתנא בקרא, בריפוי השבט נמי מחייב. מכיוון שרבנן הראשונים, לא הרבנן האחרונים, מכיוון שבריפוי אמרו לך צריך לחזור פעמיים, אז גם השבט גם כן הוא מחייב לתת לו את זה. למה דאיתקש לריפוי? שיקשנו את השבט לריפוי. אומרת הגמרא, ורבנן שחולקים על רבי יהודה סוברים, אם לא צריך לתת שבט, גם לא צריך לתת ריפוי. בדיוק ההפך. אומרת הגמרא, ורבי יהודה סבר, שבט לא מחייב דמיית רחמנה רק. אליבא דרבי יהודה, למה שבט הוא לא מחייב? הרי שבט וריפוי אמרנו את זה ביחד. הוא אומר לו, כי לגבי שבט מה אנחנו אמרנו? רק שבטו יתן. הכוונה, רק שבטו יתן, בא להגיד לנו שאם זה מחמת מכה יתרה, שבזה גדול הצמחים, אז אני לא צריך לשלם את זה. אומרת הגמרא ורבנן, רק לשלא מחמת המכה הוא דעתה. אליבא דרבנן רק זה שלא מחמת המכה, ולכמן הגמרא תסביר מה הכוונה שלא מחמת המכה, שהוא אכל כל מיני דברים מתוקים וזה גרם לו שהמכה תשתנה. ולרבנן בתראי, עכשיו לפי הרבנן האחרונים, דאמרי כל שחייב בשבט חייב בריפוי, וכל שלא חייב בשבט הם חייב בריפוי, הכוונה היא כזאת, אליבא דרבנן האחרונים, אם הוא חייב בשבט חייב בריפוי, לא חייב בשבט לא חייב בריפוי, ולכן אומרים, אם הוא לא חייב שבט, אז הוא גם לא צריך לתת ריפוי. ריפוי דתנא בקרא למה לי? למה כתוב ורפא ירפא פעמיים בריפוי? הרי למה כתבנו את זה? אומרת הגמרא, מי בא אלה? כי דתנא דבי רבי ישמעאל. צריכים את זה כמו תנא דבי רבי שמעון. דתנא דבי רבי ישמעאל אומר, ורפו ירפא מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. תנא דבי רבי ישמעאל אומר, שמהמילים ורפו ירפא מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. זהו זה. כי בעצם, והם דומרו ככה. אם אני הקטי בך פשטות, מותר לרופא לרפות, אבל אם משמיים נתנו לך את המכה, אתה בא לרופא, הרופא אומר לך, תשמע אדוני, משמיים נתנו לך את המכה, אתה רוצה שאני ארפא אותך? אומרת הגמרא, ורפו ירפא, שצריך באמת גם כן לרפות את הדבר הזה. אומרת הגמרא, אתנו רבנן מיניים שאם עלו בצבחים מחמת המכה ונסתרה המכה שחייב לרפא אותו וחייב לתן לו שבטו. הרי אנחנו אמרנו שאם עלו בצבחים מחמת המכה ונסתרה המכה שהוא חייב לרפות אותו וחייב לתן לו שבטו, תמוד לומר רק שבטו ייתן ורפו ירפא. נאמר רק שבטו ייתן ורפו ירפא, שחייב גם לרפות אותו וחייב גם לתת לו שבט. אומרת הגמרא, יכול אפילו שלא מחמת המכה. היית רוצה להגיד שלא מחמת המכה, תמוד לומר רק. דיינו לגבי השבט, רק בא להגיד לנו רק מחמת המכה ושלא מחמת המכה לא. אומרת הגמרא, רבי יוסי ברבי יהודה אומר, אם מחמת המכה פטור, שנאמר רק. הכוונה רבה, רבי יוסי ברבי יהודה אומר, אם זה מחמת המכה, אז הוא, גם אם זה מחמת המכה, הוא פטור בשבט. שנאמר, רק שבטו ייתן, הכוונה רק מחמת המכה. אומרת הגמרא, איקא דאמרי, יש כאלה אומרים, אף מחמת המכה פטור לגמרי. זאת אומרת, גם מחמת המכה פטור לגמרי, אליבא דרבי יהודה. כמו מי? כמו רבנן בתראי. כמו רבנן האחרונים. איקא דאמרי, יש כאלה אומרים, אף מחמת המכה פטור משבט וחייב בריפוי, כמן כאבוה. הכוונה היא כזו, יש כאלה אומרים, אף מחמת המכה פטור משבט וחייב בריפוי, כמו מי? כמו רבי יהודה, אבל לא כמו רבי יוסי ברבי יהודה. אז בעצם, יש לנו מחלוקת מה רבי יוסי ברבי יהודה סובר, האם הוא חולק על אבא שלו, או שהוא סובר כמו אבא שלו. האם הוא סובר כמו רבנן בתנאי שלא נותן לו אפילו מחמת שבט, או שהוא לא שבט ולא ריפוי, או שהוא נותן לו ריפוי ולא נותן לו שבט. אמרת הגמרא, אמר מו, יכול אפילו שלא מחמת המכה, תמוד לומר רק. שאלת הגמרא, הרי אנחנו אומרים, אפילו שלא מחמת המכה, הוא צריך לשלם על השבט, תמוד לומר רק. שאלת הגמרא, שלא מחמת המכה, בא יקרא וכי אם שלא מחמת וצריך פסוק? אני נתתי לך מכה, קיבלת פצע בצד השני, למה שאני צריך לשלם את זה? אמרת הגמרא, אמרי, מהי שלא מחמת המכה? כדתני, מה זה נקרא שלא מחמת המכה? כמו שאנחנו נראה לכמן.
רשע עבר על דברי רופא ואכל דבש או כל מיני מתיקה, מפני שדבש וכל מיני מתיקה קשים למכה, הוא בא, עבר על דברי רופא ואכל כל מיני דברים עם סוכר או דבש, שזה לא טוב למכה. ואלה מתקתו גרגוטני, והמכה העלתה אותו גרגוטני, הכוונה היא, זה משהו שמלכלך את היד. יכול להיות חייב לרפואתו, היית חושב להגיד שחייב לרפואתו, תמוד לומר רק. זאת אומרת, תמוד לומר רק, רק אם זה מחמת המכה ממש, אבל אם הוא אכל משהו שגרם למכה לגדול, אז הוא לא חייב. שואלת הגמרא, מהי גרגוטני? מה זה גרגוטני? אמר רבי, נטה קריכתה. הכוונה היא כזאת, זה נטה קריכתה, הכוונה שהוא אכל כמו בשר מת. הבשר נהיה מת, זה נהיה ככה. שואלת הגמרא, מה יעשו? מה הרפואה של זה? אומרת הגמרא, אהלה וקירה וקלבה. אומרת הגמרא, אהלה וקירה וקלבה. אהלה, זה הכוונה, זה אהלווין אומר כאן, באות חטא, מה זה כאן? זה סוג של דבר שנקרא אהל. אוקיי, קירה זה בעצם זה, קירה זה שעבה, וקלבה זה רשינה. מה זה רשינה? תת, זה סוג של שרף של עץ. אומרת, אהלה וקירה וקלבה. והיא אמר לה, השיחנה, בן אדם, אני באתי והזקתי לך. אני אומר, תשמע, אני רופא, בוא אני ארפא אותך. אמר לה, דמית עליי כאריה ארבע. אומרת, תשמע, אתה כמו אריה שעורב לי, אני לא רוצה שאתה תהיה הרופא שלי. והיא אמר לה, מייטינה, אסיה דמגן במגן. הכוונה היא כזאת, יש לי רופא שמגיע, כאילו, שמגיע בחינם, אז בוא, תיקח את הרופא שאני נתן לך. אומרת הגמרא, אמר לה, אסיה דמגן במגן, מגן שווה. אומר, רופא חינם שווה חינם. והיא אמר, מייטינה לך אסיה רחיקה. אמרת הגמרא ככה, אני אומר, יש רופא שמגיע מרחוק, ובגלל שהוא מגיע מרחוק אין לו הרבה עבודה, אז מה קורה? הוא יעלה יותר בזול, אז בוא ניתן לך את הרופא הזה. אמר לאסי רחיקה, עינה עברה. עינה עברה, הכוונה היא שהוא יכול לעבר בן אדם, והמשיך עליו ללכת, מלא לא פוגשים אותו פה ממלא, אז הוא יחזור בחזרה הביתה, ולא ידע אם הוא עשה פשלו. והיא אמר לה, איך? הב לי לידידי ואנה מסין לנפשי. מה קורה עם החולה? אמר לו, תשמע, תביא לי, כמה עולה רופא? או לרופא עולה $1,000? תביא לי $1,000, אני אלך לרפות את עצמי. אמר לי, פשעת בנפשך ושקלת מינה יתפי. אומרת הגמרא, מה אתה, מה תרצה? תרצה לחסוך, לקחת את הכסף, 30% להשתמש ברופא, כל השאר להשתמש לקנות בפלאפל. אומר, כבר אתה פשעת בעצמך ואתה רוצה שאני, ולקחת מני יתפי, לקחת מני יותר. והיא אמר לי, קוטמי קצו, ואתה יודע מה, בוא נקבע זמן. רק $1,000, או רק $2,000, ויותר מזה, אתה לא צריך לשלם לי. אמר לכל שכדי פשעת בנפשך, וקרא לי שורה מזיק, אומר נכון, שאחרי שנתתי לך את $1,000-$2,000, אתה לא יכול לדבור אותי, אבל מה יגידו שאני שורה מזיק, שאני גרמתי לבן אדם נזק? אומרת הגמרא, תנא וכולם משתלמים במקום נזק. הכוונה היא כזאת, תנא, אנחנו ראינו ברייתא, שכולם, הכוונה היא כולם, נזק, צער, ריפוי, שבט ובושת, משתלמים גם במקום נזק. זאת אומרת, כל עוד שאין לך נזק, אתה משלם כל אחד בנפרד. אבל אם יש במקום נזק, כולם משתמשים. שואלת הגמרא, מנין למילא, מאיפה לומדים את זה? וכאן השאלה, מי אמר? אולי נזק כולל הכל, ולא צריך להוסיף גם צער, ריפוי ושבט ובושת. אומרת, אמר זביד משמי דרב, ואמר קרא פצע תחת פצע, ניתן צער במקום נזק. הפסוק אומר לגבי פצע תחת פצע, כדי להגיד לנו שהוא משלם צער במקום נזק. אגב, הפסוק אומר, קביעה תחת קביעה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. אז פצע תחת פצע שנאמר באמצע, זה בא להגיד לנו שהוא חייב גם כן על הצער. אומרת הגמרא, היימי בא אלה לרבות שוגה כמזיד ואונס כרצון. הרי פצע תחת פצע בא להגיד לנו בפרק שני בדף כ"ו, להגיד לנו ששוגה כמזיד ואונס כרצון. אמר לו, אם כן, נכתוב קרא פצע בפצע, מהי פצע תחת פצע, שמה מן התחתית. אם אתה רוצה להגיד כדי לרבות לי שוגה כמזיד ואונס כרצון, אז תכתוב פצע בפצע. מה זה פצע? תחת פצע, שמה מן התחתית. אחד לרבות שוגה כמזיד, ואחד כדי לתת צער. אומרת הגמרא, רב פאפא בשמי דרב אמר, אמר קרא ורפוי רפא, ליתן רפואה במקום נזק. מרפוי רפא לומדים שליתן רפואה במקום נזק. שואלת הגמרא, האם היא באה לכי דתני דברבי שמואל, דתני דברבי שמואל, ורפוי רפא מכאן שנדרשות לרפא לרפות. מכאן אתה לומד לי שהרפא יכול לרפות. אומרת הגמרא, אם כן נכתוב קרא ורופא ירפא, שמע מינה ליתן רפואה במקום נזק. הכוונה ורופא ירפא, משמע מכאן גם לתת רפואה במקום נזק, וגם כן שניתנה רשות לרפוא לרבות. אומרת הגמרא, ואקתי מבעל כדי אמר למיתנה בקרא בריבוי. הכוונה היא שאם גדלו צמחים צריך לרפוא ירפא כדי להגיד שהוא צריך לטפל בזה. אומרת הגמרא, אם כן, למה קרא או רפוא רפא או ירפא ירפא? היה צריך להגיד רפוא רופא או ירפא ירפא. מה ורפוא ירפא בשתי מילים? שמע מינה לתת רפואה במקום נזק. שמע מינה כדי לתת רפואה במקום נזק. שואלת הגמרא, מקלט משכחת לו שלא במקום נזק, שלא במקום נזק, איך משכחת לו? אומרת הגמרא, משמע מכאן שיש רפואה שלא במקום נזק. תגיד לי, איך יש את כל שאר ארבעת הדברים האלה בלי נזק? דהיינו, רפואה, צער, ריפוי, שבט ובושת, איך משמע בלי מקום נזק? אומרת הגמרא, בוא נגיד לך, צער כדקטן יצער כבר או בשיבודו במסמר, ואפילו על ציפורנו מקום שנושא חבורה. צער זה הכוונה, שם אותו, שם לו קביעה על הציפורן שלו. מאוד הכאיב לו, אבל זה לא קרה שום דבר, זה לא, אין מה לרפות את זה.
אומרת הגמר, הריפוי דעה וכאיב למידי וסליק והייתי לישם החריפה ואח וראי לביסרי. הכוונה היא כזאת, הוא היה צריך משהו, בעצם בדבר הזה הוא היה צריך משהו, ומה שקרה זה דבר כזה, הוא דעה וכאיב למידי, כאב לו משהו, וסליק, דיינו, אני הכאבתי לו משהו, וסליק והייתי לישם, שמתי לו סם החריפה ואח וראי לביסרי, גרמתי לבשר להיות לבן, זה צריך להיות ולישם עליהן קוטה. גם לדביסרי, הכוונה היא כזאת, שאני צריך משהו שיסדר לו את הצבע של האור, שלא יראה כמו מצורע. אומרת הגמרא, ושבט, מה זה שבט? דעתקה באינדוריה ובטלה. מה זה שבט? זה דעתקה באינדוריה ובטלה, הכוונה היא כזאת, שהוא בעצם גרם לו, דעתקה באינדוריה, איך זה? הוא סגר אותו באיזה מקום וביטל אותו. בושת, דרק לבאפה. בושת, רקק לו בפנים שלו, לא צריך רפואה, לא שום דבר, צריך שלם לו רק על הבושת ולא לזה. ראינו במשנה השבט, רואים אותו כאילו שומר קישויים. אומרת הגמרא, תנו רבנן, שבט, רואים אותו כאילו שומר קישויים. ואם תאמר לקטה מידת הדין, אומרת הגמרא, אם תרצה להגיד לי סליחה, מה זה צריך להיות? הרי שלם לו כל צורכו, כי הרי בעצם כשהבן אדם היה חולה, הוא היה הרבה יותר מאשר שומר קישויים. אז למה אתה נותן לו שיהיה שומר קישויים בזמן הזה שהוא חולה והוא לא יכול לעבוד? אומרת הגמרא, דחימית פחי גבר אליו אגר דשומר קישויים מושקים, אלא דלי דב, זאת אומרת, גבל דשמר קישויים משקים? הכוונה היא כזאת, כשהבן אדם הזה יהיה בריא, מה הוא ישים? שומר קישמר קישויים. ומה הכוונה? הכוונה היא כזאת, בעצם את עיקר הנזק ששילמתי לו, שילמתי לו על הנזק. נזק זה הכוונה שקראתי לו את היד. שקראתי לו את היד, אז הוא היה בעצם שומר, זאת אומרת, עוסק ביהלומים, אז את זה כבר שילמתי לו על זה. אז עכשיו, רגע, בעצם הוא עכשיו צריך לעבוד. במה הוא צריך לעבוד? בזאתו שומר קישויים? אומרת הגמרא, אלא דלי דב לבשקי לאגרא, אינה מאזי בשליחות. ושקיל אגרה, אומרת הגמרא, אז אם כן, אבל הוא באמת יכול לדלות מים, או שהוא יכול גם כן ללכת בשליחות, וגם כן לקחת כסף על הדבר הזה. אומרת הגמרא, כאן מידת הדין לא לקטה, שכבר נתן לו דמי ידו ודמי רגלו. אומר, כאן מידת הדין לא לקטה, למה? הוא כבר שילם לו דמי ידו ודמי רגלו, על ידי זה שהוא נתן לו נזק. אומרת הגמרא, אמר רבא קטע את ידו ונותן לו דמי ידו. הכוונה, אם בן אדם קטע את היד שלו נותן דמי ידו. ושבט, רואים אותו כאילו שומר קישויים. ושבט, מה אומרים עכשיו? בזמן הזה שהוא עדיין חולה ולא יכול לעבוד, אז כאילו שומר קישויים. שיבר את רגלו, עכשיו שיבר את רגלו לא יכול להיות שומר קישויים, כי שומר קישויים צריך להסתובב כל הזמן. נותן לו דמי רגלו, ושבט, רואים אותו כאילו שומר את הפתח. הכוונה, נותן לו דמי רגלו, ושבט, נותנים לו כאילו שומר הפתח. שומר הפתח זה בן אדם שיושב כל הזמן בפתח, במקום שעברים שם האנשים. שימה את עינו, עיוור אותו, נותן לו דמי עינו. ושבט, רואים אותו כאילו מתחילו ברכיים, כי בן אדם בלי העיניים הוא צריך לקחת להתחיל את הבן אדם ברכיים. אומר הגמרא, חירשו, נותן לו דמי כולו. אם בן אדם חירש אותו, נותן לו דמי כולו. שואלת הגמרא, באי רבא, בעצם חירש יותר חמור מעיוור. אתה קולט? אומר הגמרא, באי רבא, קטרו את ידו ולא עמדו, שיבר את רגלו ולא עמדו, שימה את עינו ולא עמדו, ולבסוף חירשו, מהו? בן אדם, מה הוא עשה? קטע את ידו, לא עמדו אותו, שיבר את רגלו, לא עמדו אותו. סימה איתנו, לא עמדו אותו, בסוף חירש אותו. מה יהיה הדין? מי אמריני כמד לא עמדו, בתר אומדנסה הגילה ויבל ידמי כולה, בעד העדדי. האם אנחנו אומרים, כיוון שלא עמדו אותו עד עכשיו, אז בסוף מה חירש אותו, נותן לדמי כולה, משלם על הכל. עוד דיל משה נגיד, חד אחד העמדינן ויבין אלה, ויבין אלה. אנחנו דנים, קודם כל איך שהוא שיבר את רגלו, אחר כך סימה איתנו וחירשו, כל אחד ואחד בנפרד, ונותנים לזה בנפרד. ועכשיו הגמרא מסבירה מה הכוונה. אומרת נפקא מינה, דבאי למיתב לצער ובושת, לכל אחד ואחד, הוא צריך לתת לו צער ובושת כל אחד ואחד. למה? כי בעצם כך, אם הוריד לו את היעוד, נותן לו 10% ממנו. הוריד לו את הרגל, עוד 10%. עיוור אותו, עוד 10%. עיוור את האוזניים שלו, משלם לו על הכל. ובעצם, שברגע שהוא הוריד לו את האוזניים, הוא שלם על הכל לגמרי. אז אם הוא שלם על הכל לגמרי, לא צריך לשלם על הכל. למה צריך לשלם? על כל מכה ומכה שהוא צריך לשלם לו צער ובושת. כל פעם יש צער ויש בושת בכל אחד. אומרת הגמרא, נידי נזק וריפוי ושבט לכל אחד ואחד לא יבין אלי דקי ודקי אב לדמי כולה כמעט דקת לדמי. הכוונה נכון שנזק צער וריפוי כולו נותן לו, כי הוא נותן לו את השכר של האוזניים שלו, כאילו נתן לו את הכל, ואב לדמי כולה, הוא נותן לו דמי כולה אחרי האוזניים. צער ובושת מיד לכל אחד ואחד יהיה אב לדעה ולצער ודעה ול... הכוונה היא כזאת, לגבי צער ובושת, שכל אחד ואחד הוא נותן לו את זה, דעה ולצער ובושת. ואם תמצא לומר, כמד לא עמדו, שלא עמדו אותו, קיים לדמי כולה. אז עכשיו, אז בעצם, כמה צער ובושת נותן לו את זה? נותן לו את זה על הכל בסוף, או נותן לו הכל אחד ואחד בנפרד? אומרת הגמרא, אם תמצא לומר, כמד לא עמדו, קיים לדמי כולה. והדעדד, הייתי חושב להגיד, מכיוון שנעמדו אותו, זה נותן לו רק את הצער ובושת האחרון. אומרת הגמרא, עמדו מהו? אם עמדו אותו, מה הדין? מי אמרו לי כיוון די עמדו אחד אחד הבאי למיטב לה? מכיוון שעמדו אותו, אז כל אחד ואחד נצטרך לתת לו את זה. הכוונה, עמדו אותו קודם כל על היד, אז הוא מקבל צער ובושת על היד.
עודין מה שנגיד, כיוון זה לא שלים, יאב לדמי כולה, או מכיוון שזה לא השלים את הכל, אז לא שילם עד עכשיו, ייתן לו דמי כולה, אומרת הגמרא בזה, הגמרא הסתפקה ואמרה, תיקו, תיקו, אנחנו מסתפקים עד שיבוא המשיח במהרה בימינו, אמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.